היי, ברוכים הבאים לשעת רצון, לריפוי ולהגשמה. אני גליה מימרן, וזה סרטון הסבר כמה שיותר קצר על איך ואיפה לתופף בשיטה EFT, Emotional Freedom Technique, השיטה כל כך מופלאה הזו באמת, שמלמדת אותנו, את הגוף, את המערכת כולה, איך לשחרר חרדות, לחצים, מתחים, כדי ליצור שינוי אמיתי בחיים שלנו. אז נתחיל להכיר את הנקודות שעליהן אנחנו מתופפים בזמן סשן EFT. הנקודה הראשונה היא הנקודה הזו שנקראת נקודת הקראטה. אנחנו מתופפים אליה בזמן שאנחנו אומרים את משפט הפתיחה, הסט-אפ פרייז של הסשן, שתכף נלמד איך אנחנו אומרים אותו. הנקודה הבאה זה בתחילת הגבה. אפשר לתופף ביד ימין, אפשר לתופף בצד שמאל, אפשר בשני הצדדים, מה שנוח לנו זה לא משנה. הנקודה הבאה זה הנקודה כאן, בצד של העין על העצם, אחר כך מתחת לעין גם, מרגישים פה את העצם, מתחת לאף, בשקע של הסנטר, קצת מתחת ל-U הזה של עצמות הבריח, אפשר ממש עם כל היד ככה לתופף, מתחת לבית השחי בקו של החזייה, למי שיש, והנקודה האחרונה על הקודקוד בראש. קצת מצחיק, אבל מתרגלים. אז בואו נראה איך אנחנו בונים סשן של EFT. כשאנחנו מתופפים על נקודת הקראטה, אנחנו אומרים את הסט-אפ פרייז, שיש לו תבנית קבועה, שהולכת ככה. למרות ש, ואז אנחנו אומרים מה הבעיה שאנחנו רוצים לדבר עליה, אני אוהבת ומקבלת את עצמי באופן עמוק ושלם. עכשיו, לא תמיד פשוט וקל לנו להגיד אוהבת ומקבלת את עצמי באופן עמוק ושלם, אז אפשר למצוא גרסאות שכן נוח לנו להגיד, כמו מקבלת את עצמי במידת האפשר, או מקבלת כל רגש שעולה בי, אבל חשוב החלק הזה, כי זה חלק שנותן לנו לגיטימציה להכיר ולהרגיש ולקבל כל מה שיש בנו כרגע, במקום להילחם בזה, שזה מה שקורה בדרך כלל כשקשה לנו, שאנחנו עוד נלחמים בעצמנו. עכשיו, אנחנו מתחילים בבעיה, כדאי תמיד לבחור לדבר על הדבר שכרגע הכי מציק לנו, גם אם יש לנו מיליון דברים על הראש, נתחיל ממה שהכי מציק כרגע, כדי שנוכל לפנות את השולחן ולהתעסק עם דברים אחרים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הבעיה, אנחנו מדברים את זה כמה שיותר מדויק לסיפור שרץ לנו בכל מקרה בראש. אז זה אומר שלא צריך לחשוב חיובי ולא צריך לדבר חיובי, לא צריך לדבר פוליטיקלי קורקט, כלום, להפך. גם אם זה קטנוני, גם אם זה שלילי, גם אם זה מגעיל, מה שיש אנחנו נדבר. מה שיש לנו בראש, ככל שנדבר את זה יותר דומה לזה, ככה זה ישתחרר יותר מהר ויותר בקלות. אם ככה קשה לחשוב על מה להגיד, אפשר גם בטיפוף בכל הנקודות להגיד את אותו דבר, נגיד הלחץ הזה, הלחץ הזה, הלחץ הזה, או שאפשר ככה לדמיין שאנחנו מדברים עם איזה חבר או חברה טובים, מספרים להם מה אנחנו מרגישים, מה עובר עלינו, ותוך כדי אנחנו מתופפים. אז ככה, הכי פשוט שנעשה איזושהי הדגמה כדי לראות איך הולך סבב אחד של סשן EFT. בואו נחשוב שנגיד יש לנו איזושהי פגישה מאוד מאוד חשובה היום ואנחנו מאוד בלחץ לקראתה, אנחנו מאוד רוצים שזה יצליח, שאנחנו נהיה שם טובים, שאנחנו נתפקד כמו שאנחנו רוצים, ואנחנו מאוד בלחץ. אפילו כואבת לנו הבטן ככה מרוב לחץ. אז בואו נראה איך הולך סשן של EFT סבב אחד. קודם כל נשימה, ככה להתחיל, ואז מתחילים בסט-אפ פרייז. למרות שאני מרגישה ממש בלחץ לקראת הפגישה היום, אני מקבלת כל רגש ותחושה שעולים בי. למרות שאני מרגישה לחץ גדול לקראת הפגישה היום, כואבת לי הבטן מרוב לחץ, אני נותנת מקום לכל רגש ותחושה שעולים בי. למרות שאני מרגישה לחץ לקראת הפגישה היום, אני חייבת שזה יצליח ואני פוחדת שלא. אני אוהבת ומקבלת את עצמי במידת האפשר. הלחץ הזה, הלחץ הזה, הלחץ לקראת הפגישה, אני כל כך מתוחה, כואבת לי הבטן מרוב לחץ, אני פוחדת שאני לא אצליח להגיד מה שאני רוצה, אני פוחדת שיהיה לי בלאק-אוט, אני כל כך בלחץ לקראת הפגישה, הפגישה הזו כל כך מלחיצה אותי, אוקיי? עכשיו זו היה הדגמה לסבב אחד, סשן של EFT הוא כולל יותר מסבב אחד, הוא כולל כמה סבבים של דיבור וניקוי של העניין.
ואז אם אתם שואלים מה עם החלק החיובי, מה שאנחנו רוצים שיקרה, סבב חיובי אפשר לעשות רק אחרי שעשינו סבב שלילי, לנקות את כל הרגשות השליליים. הם לא שליליים, הם פשוט רגשות שנמצאים. רק אחרי שהרגשנו איזושהי הקלה מבחינתם, אז אפשר לעשות סשן חיובי, כי פינינו לו מקום. אז זה היה סרטון הסבר ממש בקצרה על איך ואיפה אנחנו מתופפים בשיטת EFT. מוזמנים לראות את הסרטונים הבאים. להתראות.